אני לא אשכח כשנתקלתי בה לראשונה, נערה חמושה במבט חמור סבר. זה לא היה קשה לקלוט שהיא שונה, שזה לא חכם לעמוד בדרכה, גם לא לדקה תזוז גבר. כדאי גם שתחזיק חזק כי בא על זעזע, ואז נסה לשחק את האדיש, כי וואלה זה הדבר שהכי מביא לה את הסעיף. אז עדיף שתעיף ותמצא תחליף למילה חפיף. אז אל תגיד יהיה בסדר, אל תגיד לה תזרמי, מעניין מה היא שמעה יותר, כל הכבוד או תסתמי. בטח אל תגיד לה תרגי, אין סיבה לדאגה, הדרך הכי מהירה לעצבן אותה זה לומר לה להירגע, במיוחד כשהיא כבר באה מחוממת. תבין שמרוב עצבים מכמה חודשים הייתה אילמת על אמת טוטלית. זוהי הגדרה הולמת, או מטומטמת או לוחמת, או נערה שרק חולמת על עתיד יותר טוב, וזה לא יהיה קל, אבל איזה מזל שיש לה כוח על, יש לה אספרגר כמו הילדה הזאת משמע, שטוענת שהכדור בידיים שלנו תרתי משמע. היא לא לוקחת שום דבר בקלות, כמו יהודי בגלות היא מחכה לגאולה, אבל כשעולה בכעס לא תמצא בחוסר מעש. גרטה כאן וכדאי שתשתף פעולה, זה בשביל גרטה. אם היא צודקת בסוף העולם מגיע, טוב שהיא צועקת אל תגיד לה להרגיע. המצב חמור ואסור לתת לזה אישור, היא מפחידה אותנו, רק שיהיה ברור הכדור שהיא מדברת עליו בסוף הוא של כולנו. How dare you? כדור הארץ שלח לגרטה הודעה ערה, שלחה בחזרה כאילו יש בכלל ברירה. עזבי את הלימודים, אני זקוק לגיבורה, האנושות לא מבינה בטוב, אולי תבין ברע. ומאז בכל הפגנה, בכל סרטון, על כל דוכן, גרטה מפציצה ולא מחכה שתהיה מוכן. כל הקלפים על השולחן, עם כוח גדול באה אחריות גדולה ונכשלנו במבחן. אז היא לא מתעצלת, ובטח שלא מתנצלת, הקרב כמעט אבוד מראש אז כל דקה מנוצלת. נערת המים שתי צמות לבד מול המעצמות, רק התחיל הנאום. יש מישהו בדלת? לא, זו הכף שמצלצלת, זה הזמן להעיז להכריז אנחנו במצב חירום. כדי ליצור תהליך מסתבר שצריך גיבורה על הספקטרום עם שלט אחד. תוסיפו לזה גם אינסוף נחישות, 11 מיליון יצאו לרחובות בקריאת השכמה לאנושות, והכל בזכותה, אבל זוהי רק ההתחלה. כל עוד הממשלות לא יזמו פתרון, יוסטון we've got a בעיה. משה מול פרעה, אם שלח את עמי ככה גרטה מול טראמפ עם החד פעמי. אם היא לא תציל את העולם ממשבר האקלים אז תגיד לי מי? זה בשביל גרטה. אם היא צודקת בסוף העולם מגיע, טוב שהיא צועקת אל תגיד לה להרגיע. המצב חמור ואסור לתת לזה אישור, היא מפחידה אותנו, רק שיהיה ברור הכדור שהיא מדברת עליו בסוף הוא של כולנו. We'll be watching you. I shouldn't be up here. והיא לא אמורה להיות פה, היא לא אמורה. בעולם מתוקן היא הייתה בכיתה מביטה על הלוח עונה. כן המורה, מכינה שיעורים, רואה חברים או סתם לא עושה כלום, אבל העולם מקולקל, לכן גרטה באום. היא מדברת רק שהיא חייבת, ווואלה היא לא מפסיקה לדבר. היא לוקחת ללב, לריאות היא כואבת, בזמן שהרוב לועגים למשבר. היא רואה איך מינים נכחדים, כרחונים מתאדים. היא שואלת מה ענייה, עולם פצוע קשה לא יודעים מה יש לו. גרטה אחות רחמה נהיה. כתבתי שיר הלל לאשת השנה, במקביל גם מתפלל לתוצאה שונה. מי שגרטה חוזה, הלוואי היא עושה עלינו קטע, שתגיד לפתע אוי שאני מתה, לקחתם ברצינות את הסיפור על הפלנטה. anyway מצדיע לך יא גרטה. אם היא צודקת בסוף העולם מגיע, טוב שהיא צועקת אל תגיד לה להרגיע. המצב חמור ואסור לתת לזה אישור, היא מפחידה אותנו, רק שיהיה ברור הכדור שהיא מדברת עליו בסוף הוא של כולנו. זה בשביל גרטה. My name is Greta Thunberg and I want you to panic.